מאיה, תודה על הדברים שקנית לנו בנו את הברביות. אנחנו מאוד מתרגשות שתביאי את הברביות ואת הבגדים החדשים. מאיה, ביי! ואת כל הבגד ימים. אנחנו מקווים שתבואי בקרוב. יש לי חמצית. תקלי, מאיה, אני עושה את זה. אולי תראו לה באמת מה אתם יודעות לעשות על הברזלים. מאיה, תקלי. כל אחד בתורה. עכשיו אני... הופה. מה עוד את רוצה לספר למאיה? או להגיד לה? מאיה, תקלי מה אני ספר, להגיד. רגע, אני רק אעבור לקראת שלי. מאיה, ביי! עוד צעקה אחת כזאת אף לא מתעורר פה, תמר, הנה. תקלי, מאיה! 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 היא לא בדיוק תענה לך, אבל אוקיי. רגע. אלופה. כשהגענו לעמוקה עוד לא יודעת לעשות את זה. עברה שנה. אנחנו בגן משחקים בעמוקה. תקלי, מאיה. את רוצה שמאיה תבוא לארץ? לגור בארץ? כן. שנראה אותו יותר? למה את רוצה שמאיה תבוא לגור בישראל? כי אז נוכל לבקר אותה. והיא תהיה קרובה אלינו. למה את רוצה שהיא תהיה קרובה אלינו? תקלי. כן. למה את רוצה שמאיה תהיה קרובה אלינו? תעצרי שנייה, תעצרי. בדודה שלי. היא לא בדודה שלך, היא דודה שלך. מה זה בדודה שלך? הילדים שיהיו למאיה יהיו בני דודים שלך גם. באמת? את אוהבת את מאיה? כן. ביי, מאיה. ביי, מאיה. עופר, למה אתה בוכה? גם אומר מאיה, בואי.